נראה מענייני דיומא, מענייני הפרשה. היום כידוע ראש חודש, יהי רצון שיהיה החודש הזה סוף הקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. משנכנס אדר מרבים בשמחה, תודה רבה. משנכנס אדר מרבים בשמחה, מפרש שם רש"י במסכת תענית, משנכנס אדר אומר, ימי ניסים היו לישראל פורים ופסח. כבר דיברו המפרשים מדוע רש"י מזכיר גם את פסח. הרי הגמרא מדברת, המשנה שם, על אדר, משנכנס אדר. מדוע נזקק רש"י גם להכניס פה את פסח? משנכנס אדר, ימי ניסים היו לישראל, אדר ופסח. נראה לסבר את זה בעזרת השם. מה בדיוק העניין של משנכנס אדר מרבים בשמחה? הביאו בספרים, כמדומני בספר דברי תורה של הגאון ממונקה זצ"ל, אומר, ראינו פרשות שעברו, מה כוחו של עמלק? אמר הרב, מה? ברגע שהיה שאלה, היש השם בקרבנו עם עין, בא יבוא עמלק. היש אין, זה ספק. היש, אין. כן יש, אין, כן נמצא, לא נמצא וכו'. לכן אמרו, כוחו של עמלק לקרר, קרר את האמבטי, ומטיל ספקות בליבו של האדם, עמלק בגימטריה, ספק, כידוע, כך הביאו בספרים. אם כן, אנחנו יודעים שיש לנו כלל גדול. אין שמחה כהתרת הספקות. בכל ספק שיש לאדם, אם זה ספק בענייני הגוף, בענייני החומריים, כן לקנות את הדירה הזו, לא לקנות את הדירה הזו. כן לעשות את העסק הזה, לא לעשות את העסק הזה. הספקות האלה, הם לא נותנים לו מנוח. ממש כל הזמן ליבו טרוד, לעשות, לא לעשות, כן יעשה, לא יעשה, כדאי, לא כדאי. אבל ברגע שיש לו כבר את ההחלטה, והחליט לעשות את הדבר, נהיה כבר שמחה בלב. אין שמחה כהתרת הספקות. כל עוד שיש ספק בליבו, אין לו מנוחה. אין לו יישוב הדעת, אין לו מנוחת הלב. ברגע שהוכרע הספק, לצד הזה או לצד הזה, לא נפקא מינה, כבר די, כבר הגיע למנוחה, הגיע לשמחה. עכשיו, בחודש הזה, שאנחנו יודעים שחס אדר מרבים בשמחה, הייתה מפלה של המן, שורש הרשע של עמלק, אז ובכל שנה ושנה מתחדשת אותה הערה שהיה באותו זמן, ממילא אנחנו בטוחים ושאננים ושמחים שנפשט הספק, בוטל כוחו של עמלק, ואם כן, באה השמחה. אין ספק, פשטנו את הספק. אם כן, כשיש את הפשיטות של הספק, אז אין שמחה כהתרת הספקות. איך עושים את זה? זה נראה לקמן, לכוח התורה וכו'. על כל פנים, זה מה שאמרנו, משנכנס אדר מרבים בשמחה. כדאי להקריא דבריו של הגאון בעל בן איש חי זצ"ל, הזכרנו את זה גם כן. אומר, הרי כולם יודעים את לשון המשנה במסכת שקלים, באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכלאיים. מפרשים שמה מה זה השקלים? שקלים, הרי יש קורבנות ציבור, יש קורבן יחיד. חלילה אדם נכשל בחטא, שוגג. כל לאו שזדונו כרת, שיגתו חטאת. צריך להביא כבשה חטאת. וזה מכפר לו, מתאר אותו, מצחצח אותו, מקרב אותו בחזרה לבורא יתברך. קורבן מלשון קירוב. או רוצה להביא קורבן עולה על ביטול מצוות עשה וכו'. זה קורבן יחיד. שאדם יחידי מתחייב בדבר והביא את הקורבן. אבל יש קורבנות ציבור. תמידין בכל יום. תמיד בשחר, תמיד בין הארבעים. זה לא קורבן פרטי שלי או שלך. זה קורבן של כל כלל ישראל. קורבנות ציבור. וכן קורבנות המוספים, בראש חודש, בשבת, במועדים. ממה זה בא? אם זה קורבן ציבור, אז כל הציבור היה צריך להשתתף בו. זה מחצית השקל. כל אחד ואחד נותן את מחצית השקל, גם זה כפרה, נכפר על נפשותיכם.
ומזה, מהכסף הזה, זה כסף של ציבור, מזה קונים את קורבנות הציבור, תמידים, מוספים וכו'. אז מתי מכריזים על זה? באחד, באדר, מכריזים על השקלים ועל הכלאיים. מה זה על הכלאיים? מפרשים שם הרבותינו, תפארת ישראל ועוד, ברטנורה. כיוון שהזמן הזה זה זמן זריעה, מזהירים את האדם כשאתה הולך עכשיו לזרוע, תשגיח שלא יהיה לך בזרעים כלאיים, כמו שכל הפרטים הלכות כלאיים, ולכן תשגיח בדבר שלא יצטרך לקחת וכו'. זה פשוטה של משנה, כידוע, והרבה רמזים נאמרו בדבר הזה. פעם הסברנו, משמעים באחד באדר, משמעים על השקלים ועל הכלאיים, שלא יהיה כלאיים בשקלים, אתה מבין? אדם יש לו שקלים, יש לו ממון, אבל שיזהר, כמו שדיברנו שבוע שעבר ברחבה, שלא יהיה בזה כלאיים, לא עניין של ריבית, ולא עניין של גזל, ולא של עושק, וכיוצא בזה. הרבה קלקולים יכול להיות בממון של האדם. ואז אומרים לו, שים לב, שהשקלים שלך שיהיו נקיים מכלאיים. זה בדרך דרוש בעלמה, אבל גם זה נכון, צריכים לדעת את זה. כאן, רבנו הגדול בעל בן איש חי זצ"ל, בספר שלו, אדרת אליהו על התורה, זה מהחיבורים הראשונים, שהוא חיבר, כמדומני היה בן 20 וכמה, 23, 24, אינני זוכר, הדפיס את החיבור שלו על התורה, יש שם חידושים נפלאים. לא אני הקטן האפס לשבח את דבריו הקדושים, אבל הרבה יסודות יש שם. וכאן הוא אומר לנו דבר נפלא. אומר, יש לפרש בסייעתא דשמיא בדרך רמז, מה שאמרו באחד באדר משמין על השקלים ועל הכלאיים. כי ידוע מה שאמרו רבותינו, כולם מכירים את זה, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. בעזרת השם, השנה בעזרת השם שלנו כבר גאולה מגיעה לנו. מה הפירוש? מה הפירוש? כלל גדול לימדו אותנו, והעריך בזה הרמח"ל בדרך השם, הרב חידה, כולם. באותו זמן שאירע איזה מאורע לבית ישראל, כמו בניסן, שנגאלנו ממצרים, פרעה וכל חילות עברו בים, כל שנה ושנה שחוזר הזמן הזה, יש את אותה הארה מעין אותו נס שהיה לאבותינו באותו זמן. בפורים, זה הארה של פורים, מה שהיה הנס הגדול של מרדכי ואסתר וכו', ותלו אותו ואת בניו וכו', כל המחיה של עמלק שהיה באותו זמן. כל שנה ושנה שמגיעים ימי פורים, מתעוררת אותה הארה וצריכים תחנה לדבר. ואם בניסן הייתה גאולת ישראל, בפסח גאל אותנו בורא עולם, היכה בהם מכת בכורות, ובשביל של פסח טבע פרעה וכל חילו, אז כל שנה ושנה שמגיע הזמן הזה, אם נכשיר מעשינו, נחזור בתשובה, נרבה בתורה, נרבה בצדקה וכו', יש את היכולת גם כן לגאולה. זה לא סותר שבכל יום ויום אני מצפה לו ומחכה לו, אבל יש את הזמן הזה שהוא יותר מסוגל, יש בו את יותר הארה של הנס הזה. זאת אומרת הרב, באחד באדר משמעין על השקלים ועל הכלאיים, וידוע מה שאמרו רבותינו, בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, במהרה בימינו אמן. ואם כן, אומר הרב, אחרי שהזמן הזה של חודש ניסן, יש בו את היכולת, את הסגולה, את הארה לגאולה, כיוון שחודש ניסן מסוגל לגאולה, צריך שישראל יעשו תשובה קודם, כדי שיהיו ראויים לגאולה. אין מה לעשות. כמו שמסופר בגמרא שכולם מכירים, מעשה באותו חכם, כמדומני רבי יהושע בן לוי, שפגש את מלך המשיח, ואמר לו, מתי כבר כבודו יבוא ויגאל אותנו גאולת עולמים, מכל הצער, מכל המרורות, שאנחנו סובלים בגלות השחורה הזו, שלא הניחה לנו מידה טובה. מה ענה לו? היום. היום? הוא שמחה וששון. אם היום, מה טוב, מה נעים? והנה המתין וחיכה וציפה וחלף היום ולא בא. אז מה? סתם אמר מילים, דחה אותו בקש, לא אמר דברי אמת, אמר לו, מה זה? למה הבטחת היום? חיכינו, ציפינו, בכינו, לא קרה כלום, מה קרה? אומר לו, היום, אם בקולו תשמעו, אם אנחנו חוזרים בתשובה, משפרים את המעשים, בין אדם לחברו, בין אדם למקום, צפה לו. אבל אם רק דיבורים בעלמא, בסדר, יהיה טוב, השם יעשו וכו'. אז מה? אומר הרב, בניסן יגאלו, נכון, אבל ישראל יעשו תשובה קודם, כדי שיהיו ראויים לגאולה. ככה זה, מוכרחים לעשות תשובה. כל אחד מכיר את עצמו,
יודע מה יש לו לשפר, מה יש לו לתקן, אם זה כמו שדיברנו בעיני ממונות, אם זה בן אדם לחברו, אם זה בשמירת הלשון, אם זה בשקידת התורה, להיות מוסיף והולך, מרבה תורה, מרבה חיים, כל אחד לפי מה שיודע, מה שיש לו לעצמו לתקן. אבל שיהיה הכל בסדר, יהיה בסדר, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, נגאל, נגאל, זה לא הולך כך. אומר הרב, צריכים, אנחנו צריכים ישראל יעשו תשובה קודם, כדי שיורים לגאולה. אומר, תראה, תשווה זה לזה. קודם חודש תשרי, חס רחמנה עלן, באהבתו עצומה לעמו ישראל, הודיע לנו שיש ראש השנה, יום משפט, ולא רק זה, ברחמיו רוב חסדיו נתן לנו חודש הכנה. איזה חודש? חודש אלול. הודיע לנו ואומר, הנה, אני לדודי ודודי לי, בחודש הזה, באלול, יש סייעתא דשמיא, נפתחים שערי שמיים, התפילה והתשובה מקובלת, תתכוננו. אני לא מסתיר מאיתכם שיש יום משפט, אני נותן לכם חודש הכנה. אומר הרב, אם כן, כמו שבחודש תשרי, לפניו יש חודש אלול, ואז מרבים בסליחות ותחנונים, להתעורר בתשובה, לתקן המעשים. אם כן, כך גם השתא, קודם חודש ניסן, שהוא חודש הגאולה, 30 יום לפניו, דהיינו באחד באדר, צריך לעורר העם בתשובה. כיוון שמצפים, יהי רצון שנזכה השנה, אז צריך הכנה מקודם, את החודש הזה של של תיקון המעשים, של תשובה נכונה. וזה מה שאמר באחד באדר, משמעין על השקלים, צריך לעורר העם בתשובה. מה זה לשון שקלים? כלומר, כל אדם אז, בימים האלה, שמתחילים את זה היום, חודש אדר, צריך לשקול עצמו, להעריך ולחשב אם קונהו, מאשר חטא על הנפש. כמה מצוות יש בידו, כמה עוונות חלילה שעשה וקלקל בנפשו. זה נקרא שקלים, לשון משקל, שאדם יהיה שוקל את מעשיו, את פעולותיו, לא להגיד בסדר, הכל בסדר, אל תדאג, לא. צריך חשבון הנפש, צריך שקילה, שקלים מלשון משקל, לשקול, לבדוק, לפשפש, למשמש, לראות את הפעולות הטובות, או חלילה, אם יש פעולות שלא טובות, להימנע, לתקן, לשפר. זה אומר הרב, וחישב אם קונהו, מאשר חטא על הנפש, כמה מצוות יש בידו, כמה עוונות חלילה, קלקל בנפשו. ואז יכיר במיעוט ערכו, כל עוד שלא עושה חשבון, נראה לו שהוא בסדר, דרך איש ישר בעיניו, מה חסר לי, מה רוצים ממני? אבל כשעשה חשבון, יתבונן בדבר, אז ישוב אל השם וירחמו, ואל אלוקנו, כי ירבה לסלוח. אנחנו יודעים, מידותו של בורא עולם, חנון המרבה לסלוח. בשר ודם זה לא כך. אם אדם פגע בחברו, העליב אותו או גנב אותו, אחר כך בא לבקש מחילה, אומר, טוב, בסדר, הפעם אני מוחל לך. נתאמץ, מוחל לו. טוב, ביר כי טוב, עוד פעם מכה אותו, עוד פעם גוזל אותו, ואחר כך בא מבקש מחילה. טוב, נו, הפעם, פעם אחרונה. מחול לך, מחול לך, מחול לך. וגם כשאומר את זה, אומר לו ככה, מחול לך, מחול לך, מחול לך, לא יכול להסתכל עליו. והנה בא פעם שלישית. אומר, די, תפסיק בבלבל את הראש שלי, תעוף מפה, לא רוצה להסתכל עליך. למה? מה זה, צחוק אתה עושה איתי? פעם, פעמיים, שלוש, כמה? מחלתי, די, עוד פעם אתה מצייר אותי, עוד פעם אתה גונב אותי, עוד פעם אתה בא מבקש מחילה? לך, תעזוב אותי. זה מידת בשר ודם, מה נעשה? אבל מידת הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, חנון המרבה לסלוח. ואין אצלו הפרש בין פעם מאה, או פעם ראשונה, או פעם אלף, או פעם ראשונה. אותו דבר. כמובן, שאדם לא יתאה ולא יתיר לעצמו, או אם ככה, אז אני אעשה מה שאני רוצה, כל פעם נפגש מחילה, מחילה. זה צחוק. אבל ככה זה, כך הביא בגרת התשובה, בפרק י' א', מעריך בזה הרבה, קראנו איזה פעם פה. לכן חנון מרבה לסלוח, לא ירים ידיים ולא יתייאש, ובאמת יתקן ושפר את המעשים על ידי לימוד תורה, על ידי לימוד מוסר, כמו שדיברנו הרבה. זה מה שהוא אומר. עוד מסביר לנו פה הבן איש חי, דבר יסודי, דבר חשוב. אומר שמשנכנס אדר מרבים בשמחה. למה, מה העניין הזה של מרבים בשמחה? אז הסברנו. שיש לנו עכשיו את העניין הזה של סייעתא דשמיא, הכנה כמו באלול לראש השנה,
אדר לניסן, לחודש הגאולה, אז אומר הרב שיש כאן עוד עניין, באחד באדר שמשמעים על השקלים. אומר, ידוע כי בחודש אדר נמחה שמו של המן, שהוא זרע עמלק הרשע, אז היה העניין הזה של ביעור הרע, של ביטול הקליפה הזו של עמלק, של המן, וידוע שבכל שנה ושנה יהיה בחודש הזה, בחודש אדר, מחיית עמלק, ביטול בצד מה. תמיד בחודש הזה יש התעוררות בשמיים של הביטול, למחות את זרעו של עמלק באיזה בחינה. אם נזכה זה יהיה בחינה כללית, ביעור לגמרי, ואם לא, גם כן איזה בחינה מסוימת של הקאה ומחייה בתומעה הזו של עמלק. כך אומר הרב, וידוע, כך אומר, זה יסוד גדול, שכל שנה ושנה בחודש הזה מזלה יהודי ישראל בריא, ומזל עמלק נופל, ויש את המכה הזו, את הנקודה הזו של תיקון של מחיית עמלק. כך אומר הרב. אומר, לכן משנכנס אדר מרבים בשמחה, אז שתתעורר הבחינה הזו, שק זרע עמלק, וידוע שבכל שנה יהיה בחודש הזה מחיית עמלק ביטול מה, איזה בחינה, וכמו שעריך רב חידה בדרשות שלו. ובוודאי, יש לנו כלל, שאנחנו יודעים, שכי יד על כסיה מלחמה בשם לעמלק דור דור. אמרו, למה זה יד על כסיה? אין השם שלם, ואין הכיסא שלם, עד שימחה זרעו של עמלק. יש רק יוד קי, בשמו הגדול של בורא עולם, וחסר הבחינה של וו קי. אז אומר הרב, ובוודאי כשיהיה מחיית עמלק, ואפילו מעט, אפילו נגיד שלא בבחינה הכוללת, אפילו מעט, עם כל זה יהיה עילוי לאותיות וו קי דהשם, כמו שאמרנו, שזה נחסר, ודבר זה תלוי זה בזה. שרגע שעמלק נמחה מן העולם, מתגדל ומתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, וכמו שאמרו התוספות במסכת ברכות דף ג', שזה הכוונה שאנחנו אומרים באמן יש מרבה, אחד הביאורים בזה, שהשם יא, שעכשיו הוא לא שם מלא, יוד קי ולא יוד קי וו קי, יהיה רבה, יהיה גדול, על ידי שאדם אומר אמן יש מרבה, שמכוון שיתבטל וימחה עמלק מן העולם, אז מתגדל שמו של הבורא. כל עניית אמן יש מרבה, ולכן ההפלגה הגדולה בחשיבות של אמן יש מרבה, שנקראים כל הגזרות, שמוחלים כל אבונותיו, מה שעריכו רבותינו. ובמיוחד צריך להיזהר שלא לדבר בקדיש. לפעמים יש לאדם איזה מין יצר, אז עד רבה. בקדיש לפטפט עם חברו, מה שמעת, מה חדש וכו' וכו'. כבר הביא מרן לבית יוסף פחד פחדים. הביא שהיה חכם אחד מרבותינו חכמי התלמוד, נפגש עם אליהו הנביא, הולך, מרן מביא, זה בסימן נדבה בבית יוסף, מביא מדרש, שהיה אליהו הנביא מהלך ועימו שיירה של 300 גמלים טעונים. כל גמל וגמל, יש עליו מטען, מרים מסע. שאל אותו הרב, אליהו הנביא, מה זה ועל מה זה? מה זה השיירה הענקית הזו, 300 גמלים וכל אחד טעון מטען, על מה זה? אמר לו, זה המטען הזה, כעס וחרון אף של הבורא יתברך, רחמנא ליצלן. וואי, ככה, למי? למי שמדבר באמצע הקדיש, רחמנא ליצלן. כשנה בורא מביא את זה, כולם מכירים את זה. להשגיח, אנחנו צריכים זכויות, לא צריכים עוונות, לא צריכים חרון אף, נספיק מה שהיה. לכן, כשהאדם אומר, אמן יש מרבה, אני מכוון בזה, שימחה שמו של עמלק מן העולם, ויתגדל שמו של הקדוש ברוך הוא, ונזהר, לאמרו כמו שצריך, מבחינה כל אבונותיו כמו שאמרנו, קוראים גזר דינו של אדם, חפשים עצות, חלילה שלא יהיה צרה, שלא יהיה גזר דין קשה, הנה העצה, כל יום יש אמן יש מרבה, כמה מילים אנחנו אומרים ביום, לכן לומר את זה בתחילו ורחימו, מי שזוכר, חכם ששון עליו השלום איך היה אומר, אמן יש מרבה, כל גוף הירטט, פה בבית הכנסת, בהרבה מקומות, לכן להיזהר ובזה נמחה שמו של עמלק, אומר כל פעם שיש את העניין הזה של מחיית עמלק, אפילו מעט, יש עילוי לאותיות וו כה דהשם יתברך, תלוי בזה. כמו שאמרו, אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של עמלק. ולכן בחודש הזה שיש את הביעור, את ההכאה בעמלק וזרעו, אז יש מרבים בשמחה. כי אומר המדרש שיש אוי, שזה לשון צער, ויש וו, ששמח אומר וו, כך שמקודם.
אז לכן זה השמחה שיהיה. ולכן אומר הרב, בשנת העיבור מעברים חודש אדר. שנה, שנה פשוטה, אבל יש שנים, שנה, שנה מעוברת. דהיינו, שיש שני חודש אדר. אדר ראשון, אדר שני. אומר הרב, טוב, חסר חודשים לעבר, תעבר חודש שבט, תעבר חודש טבת, חודש כסלו, יהיה פעמיים חנוכה, כמה טוב, נאכל הרבה לביבות, דבר גדול. לא, דווקא את חודש אדר. טוב, למה חודש אדר? אז באמת בגמרא אמרו דרשה. גמרא בסנהדרין אומרת על פי פסוק, אבל הרב אומר לפי דרכו. והטעם שמעברים בחודש שנת העיבור, מעברים דווקא חודש אדר, יש לזה טעם, מה שרבותינו אמרו, כמו שאמרו רבותינו בגמרא. ונוכל לומר עוד בדרך דרש. והוא, כמו שהקדמנו מקודם, שבחודש הזה, שהיה יד ישראל גוברת על עמלק, שהוא ראשית גויים עמלק ואחריתו עדי עובד. מה זה ראשית? יש כמה פירושים. חד ראשית, שהוא הראשון שבא להילחם עם ישראל. ברגע שיצאנו ממצרים, כבר בא ותכנן, במדרש אמרו כמדומני בכף ג' באדר, באייר, כבר בא להילחם בישראל. כבר היה התוכניות שלו. ובא באותו לילה, עשרות פרסאות בא בלילה אחד, 400 פרסה בא בלילה אחד, זה בגדר נס, איך קרה דבר כזה? להילחם ישראל. הוא הראשית, ויש אומרים, מלשון ראשית שמנים, הוא החשוב. למה? כי הוא אומר, מה, אני פלישתי? אני יבוסי? אני עמלקי? את יודע מי הסבא שלי? אבא שלי זה עשיו, והסבא שלי זה אברהם אבינו ויצחק אבינו. אז מה אתם ישראל יותר מיוחסים ממני? כמו שאתם, יש לכם אברהם, יצחק ויעקב. לא יש את אברהם ויצחק. אז הוא ראשית, שהוא משוויץ ומתגאה ומתפאר. ראשית שמנים, אני החשוב שבאומות. הוא ראש וראשית לכל אומות העולם. אומר הרב, שהחודש הזה יש מפלה לעמלק וממילא לכל אומות העולם, שהם מסתעפים ויוצאים שהוא הראש שלהם, וידוע מה שאמרו רבותינו ז"ל, מן דאית לדינה בהדי גוי, אם יש לאדם איזה משפט עם איזה גוי, אז מה, מתי ישתדל שיהיה המשפט? מתי? בחודש אדר. למה דווקא בחודש אדר? דברי מזלי יהודי ישראל, וריע מזלי דאומות העולם. בחודש הזה ברי מזלי כוחנו גבר, כמו שראינו, המפלה של עמלק וכו', ומזלי דאומות העולם נופל ויורד, שתמיד ייפול. לכן אומר הרב שעשו את החודש הזה, חודש אדר, עשו שיהיה חודש של עיבור. לכן אם ישראל עושים תשובה, זה מה שאנחנו אמרנו, והשתדלו בתיקון בחודש הזה לתקן את המעשים, כל אחד לפי מה שהוא, ודאי, זה דבר ברור, בלי צלצלו של ספק, תהיה מסוג, הפעולות שלנו, התשובה שלנו, יהיו בחודש הזה יותר פועלים משאר הזמנים. כי החודש הזה ישראל גוברים, וכמו שנמחה אז שמו של המן וזרע עמלק בחודש הזה, כמו שכתוב במגילת אסתר, כך אנחנו בטוחים שימחה שמו של עמלק לגמרי, ואז יהיה השם שלם והכיסא שלם. ולכן די כמעברים את החודש הזה, כמו שאמרנו, חודש אדר. למה? שיתארך זמן ממשלת ישראל יותר, ובצירוף ה-60 יום, יהיה פעמיים חודש אדר, 60 יום, יעשו ישראל תשובה שלמה, ויהיו מסוגלים לגאולה. ואם לא זכינו לעשות בראשון, בחודש אדר ראשון, יעשו בחודש אדר שני, באופן שיש למרחבת זמן יותר. ולכן, מה מאוד, אומר הרב הבן איש חי זצל, צריך להיזהר ולהישמר בחודש הזה מדברים האסורים, הן, כמו שאמרנו, כל דבר איסור, והן דיבור אסור. זה כוחו של עמלק, שהוא נאחז ובא לקטרג על ישראל. ברגע שיש פה דיבורים אסורים ונהיה קטרוג אחד על השני, נותן כוח ועוז, חלילה, להיות עמלק מקטרג על ישראל. לכן אומר הרב, בחודש הזה, חודש אדר, ואמרו בעלי המוסר רמז לדבר הזה, דגים. מזלו של חודש זה דגים. למה דגים? שמעת פעם דג מדבר? אין דבר כזה. תמיד אומרים שותק כמו דג, אתה מבין? בחודש הזה צריכים להיות בגדר הזה של שותק. לא להיות מדבר, ולא להיות מדבר על השני, ולא רכילות, ולא לשון הרע. זה צריכים לדעת את זה. לכן אומר הרב, נתן לנו הבורא בחרוב חסדיו, חודשיים,
חודש אדר א', חודש אדר ב', בשנה מעוברת. היא מאוד צריך להיזהר ולהישמר בחודש הזה מדברים האסורים, ואף על פי שחייב האדם בפורים להיות שמח, עם כל זה יהיו מעשיו לשם שמיים. עוד נדבר על זה שפורים זה לא יום של התפרקות, שיכול לעשות מה שרוצה, צועק וגוער בשני, מקלל וכו', חלילה חלילה. ועד רבה, ירבה בצדקות כפי יכולתו, לכן תקנו גם כן את המשלוח מנות, מתנות לאביונים, להרבות אהבה ואחווה, וזה הכוח שלנו, כוח החסד וכוח הרחמים, מתבטא למלאק האכזר, שבא באכזריות, כמו שאומרת הגמרא, שהיה חותך מילותיהם של ישראל, משליך כלפי מעלה, איזה רוע, איזה לב אכזר, אנחנו במצוות שלנו, בחסד וברחמים, עוקרים אותו, מבטלים אותו מן העולם. לכן להיזהר בימים האלה, ימי חודש אדר הנהדר, שבאמת, כמו שראינו כמה מעלה גדולה, יש בזמן הזה, זמן יקר וחשוב, ולהתחזק בלימוד התורה, ולהתחזק בעניינים הללו, כמו שאומר הרב. ואז, מה שהיה אצל המן הרשע, שהתבטל ונמחם מן העולם, כך יהיה גם כן בזמננו בעזרת השם. הכל תלוי במעשים שלנו. וכך אומר גם כן רב חיים פלאג'י זצ"ל, ראיתי, שהוא מדבר על החודש הזה, אומר שמזלו דגים, ויש בו עניין גדול כנגד יוסף הצדיק. החודש הזה, כך הוא מביא מהקדמונים, שחודש, הרי אמרנו שבספר יצירה, מכוון את החודשים לפי השבטים. חודש ניסן כנגד יהודה וכולי ככה. אז החודש הזה, חודש אדר, הוא כנגד יוסף, יש אומרים בנימין, גם כן זה שורש אחד, יוסף ובנימין זה ביחד. אז מאוד מאוד צריך להיזהר, להתקדש ולהיטהר, וכמו שיוסף הצדיק עבר עליו מה שעבר, אבל אמר להם, אני יוסף אחיכם, לא פקע גדר האחווה, כמו שאמר רוחם הקדוש, אפילו בשעת המכירה, להיות אוהב את רעהו, לכן ירבו במתנות לאביונים, שלוח מנות בחודש הזה, להרבות בתורה ולהרבות בצדקה, כי בצדקה תקונני, כל כמה שאנחנו מרבים במצווה הזו, זה עומד לישראל, ויריחו בגמרא במסכת בבא בתרא, כידוע, כמה גדולה המצווה הזו וחשובה לגאולה שלמה, לאדם ולכלל ישראל. כל פנים, זה מה שראינו פה בעניין חודש אדר, וכדאי להזכיר לעצמנו גם כן, מה פרשה פותחת, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבר מליבו, תיקחו תרומתי. דרשו רבותינו, תרומה זה העניין של לבנות את בית המקדש, ולדעת כל אחד ואחד יש לו חלק ונחלה בבניין המקדש, ולדאבוננו היום שאין לנו את היכולת, מה נעשה? אז עצם לימוד הדברים של בית המקדש זה מעורר את הפעולה של בניין. כלומר, אם אדם עכשיו ייקח רמב״ם, הלכות כלי מקדש, או החומש שאנחנו לומדים עכשיו עם הפירוש רש"י, שיבין, לא רק יקרא שניים יקרא התרגום ולא מבין, שאל אותו מה זה ותחילת וארגמן ותולעת שני. מה זה תולעת שני? תולעת שני זה, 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 זה תולעת. מה אתה רוצה מהם שלי? תולעת. למה זה תולעת שני? בכלל זה לא תולעת. אמרו הראשונים שזה מין צמח. לכן זה נקרא תולעת שני. ורבנו בחי יעריך בזה הרבה. מה, באמת? ככה זה? כן. תמיד חשבתי שזה תולעים, ג'וקים, אני יודע מה. ובכלל לא, זה לא פשוט. אם אדם לא ייקח את עצמו בידיים וילמד את הדברים, חומש רש"י, אשרי ואשרי חלקו. כבר סיפרתי פה כמה פעמים. שהיה לפני אולי 50 שנה בערך, היה תאונה של נסעו לצפון, והיה תאונה, ושם בהבנות נהרגו כמה תלמידים, כמה בני ישיבה, ואחר כך, ככה סיפור מפורסם, הובא בהרבה מקומות. אחד מהם התגלה לחברו, ושאל אותו, איפה אתה בשמיים? אמר לו, אני יושב בישיבה של רש"י. אמר לו, מה? איך זכית לדרגה כזו לשבת בישיבה של רש"י, עטרת המפרשים, רש"י? אומר כי הייתי זהיר וזריז, לא יעבור עליי שבוע, שבת אחד, בלי ללמוד פירוש רש"י על התורה. הייתי מתאמץ ומשתדל בדבר הזה, ולכן שאדם ישתדל בדבר הזה, ילמד. היה לי חבר עליו השלום, היה אומר אני לומד כסדר, אם לא הספקתי לגמור את פרשת משפטים, אז אני ממשיך הלאה, על הסדר, עד שאני אגמור. לא כל פעם קורא עד ראשון, ואחר כך מדלג לפרשה הבאה. אלא משתדל לגמור את כל הפרשיות כסדרן, אפילו אם זה לא הזדמן לו באותו שבוע.
שיהיה לאדם ידיעה בדבר הזה. כמה אדם היה מוכן לתת בשביל שיגידו לו, בוא, אתה תשב עם רשי בישיבה שלו. מה זה מוכן? הכל הייתי מוכן. מוכן למכור את עצמי עבד עברי, רק שאני אזכה לדבר הזה. אז הנה, יש כאן ככה זה סיפור מפורסם, לכן להתאמץ. בלי זה לא מבין, קורא מהר, קורא מהר. שיבין את המילים בכלל. שש, מה זה שש? שש, אחרי מספר חמש, בא שש, לא? זה שש, לא? מה אתה שואל אותי? שש ועיזים, חזק וברוך. אם הוא ככה מבין את הפסוקים, זה לא הולך ככה, לכן צריך לדעת. יש לכולנו חלק ונחלה בדבר הזה, ועצם הלימוד בדברים הללו מעורר בשמיים את כוח הדבר. כשאדם לומד את ההלכות האלה, הלכות בית המקדש, הלכות כלים, רבותינו עסקו בדברים שהם שייכים לאותו זמן, במשניות למשל. ועם כל זה, רבותינו התנאים עשו ברייתא מיוחדת שנקראת ברייתא במלאכת המשכן. פירוש כל הכלים שהיה במשכן, כל הבניין של המשכן, היריעות, הקרשים, הבריח התיכון וכו' וכו'. טוב, מה זה? כבר אין לנו משכן. משכן היה בזמן משה רבנו. אחר כך זכינו, נבנה בית המקדש על ידי שלמה המלך, כמו שבהפטרה כתוב, ודי, המשכן נגנז, כמו שאומרת הגמרא בסוטה רש"י מביא. אז מה אתה עכשיו בא מחדש לחידושים, רבי מאיר ורבי יהודה באים ודנים ומעיינים איך היה הכלי הזה ואיך היה הצורה של זה ומה זה זה? די, כבר זה נגנז, זה איננו. עם כל זה, הקדישו ברייתא שלמה, מסכת שלמה, לבאר את העניינים הללו של כלי המקדש, לדעת הדברים האלה. למה? כיוון שזה, כמו שאמרנו, כשאדם לומד, אפילו עכשיו זה לא שייך אצלנו, כבר אנחנו לומדים בית המקדש, מצפים למקדש שלישי, מתפללים, מייחלים שיבוא בית המקדש שלישי, והמשכן נגנז, כבר לא משתמשים בו. יש את כל הכלים של בית המקדש, המנורה והארון והשולחן וכולי, כולם עומדים בפנים, בהיכל. אז מה אני צריך עדיין ללמוד את המשכן? האם כל זה, הדברים האלה מעוררים את הבחינה, ויש בזה זכות גדול, ולכן רבותינו טרחו ועשו מסכת שלמה, ברייתא דמלאכת המשכן. רש"י עליו השלום מביא את זה הרבה פעמים פה לעבר את הפסוקים. אנחנו צריכים ללמוד את החומש, להבין אותו, לא קוראים אותו, שניים מקרא אחד, תרגום יצאת ידי חובה. שאלו אותו, מה הביאור בזה, מה הדבר הזה? לא יודע. כל פנים, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. כוחו של ישראל, כמו שאמרו בגמרא, מתרומם ומתעלה על ידי נתינת הצדקה, וזה נוהג בכל יום ויום. הבן איש חי זצ"ל מכותב על אביו, רבי אליהו, שהיה חסידה קדישה, שהיה גם בשבת נותן צדקה. מה? שבת נותנים צדקה? איך ייתכן? איך? מה זה? מוקצה. מוקצה, כן, נכון. היה אומר שיש לנו, אפילו מקובלים, ביברך דוד, שמה שנותנים שמה שלוש פרוטות, שניים ואחד וכו'. טוב, מה יעשה בשבת? רוצה לקיים? היה מכין שמה על החלון שלוש פרוטות, כשהיה מגיע לשבת ויברך דוד, ואתה מושל בכל, היה אומר, את הפרוטות האלה שהכנתי שם, אני עכשיו כאילו אני שם בקופה. מי חושב על הדברים האלה? די לי שישה ימים, גם בשבת אתה רוצה? אבל מי שמבין ויודע רוממות מעלת הצדקה, לכן היה עושה כך. יש אומרים, שמעתי גרסה אחרת, ויש אומרים שהיה מכין עוגות, אתה מבין? ובזה היה נותן, אתה מבין? תן עוד שלוש עוגות, שלוש זה, כך שמעתי, יהיה איך שיהיה. רק אתה רואה את החביבות ואת היקרות ואת הצמאון לקיום מצווה. מה, גם בשבת? טוב, אומר בעל חומרים הקדמונים, וכי מצוות צדקה זה מצוות עשה שהזמן גרמה, שאינה נוהגת בשבת? אין דבר כזה. לכן אמרו משנה, מסכת שבת, פותחת שם העני ועשיר, עשיר ועני, יושיט וכו' וכו'. ללמדנו שגם בשבת צריכים להיות בעלי חסד, בעלי מצווה, בעלי צדקה, לעזור באשריהם ישראל. יש אנשים שהבית שלהם בשבת, כידוע, זה בית של הכנסת אורחים. היו הרבה כאלה, וגם בזמננו, כל מי שאין לו איפה להיות, איפה לאכול, מוזמן, ונותנים לו בעין יפה כמו שצריך. אשרה ואשר חלקו, ויש גם ארגונים שלמים שעושים את הדברים הללו. וזה תרומם קרן ישראל. עושים אנחנו הצלה, עושים אנחנו הגנה. אנחנו בפרוטות הללו, במצוות הללו שאדם נותן, אשרה ואשר חלקו. מצוות צדקה עומדת לנו. לכן מיד, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש ישראל אשר ידבנו ליבו. צריך פה את נדבת הלב, שהלב של האדם יהיה חם לדבר,
ויחשוב על זה. לכן אומר רבנו המשנה ברורה להלכה, אדם שמזמין אורחים הביתה, מביא איזה עניים הביתה בליל שבת, יתחיל מיד את הקידוש. יש אחד שצריכנו קורא לומר תל השם ייחוד, ואחר כך את הפסוקים, ואחר כך את השיר שצריך שם לומר אשת חיל וכו' וכו', ושלום עליכם, כאילו המלאכים כבר באים אצלו, רואה אותם. אתה מבין? אומר לא, מיד יעשה קידוש. למה? כיוון שאומרת הגמרא, קי מעניים, כשעומדים העניים לפניך, מיד תאכיל אותם ותשקה אותם. החפץ חיים, ככה מסופר עליו, היה אומר שלום עליכם ואשת חיל באמצע הסעודה. אמרו לו, מה זה עכשיו? אומרים לפני, מה אתה באמצע הסעודה אומר? אומר על המלאכים לא רעבים, אתה מבין? הם עשו את זה באמצע, הם לא יקפידו עליי. פה הבאתי כמה אביונים עניים, אולי לא אכלו כל היום כולו, ועכשיו אני עוד אעשה להם כוונות, ואני אעשה להם ישירות ותשבחות. צריך שכל, לא יקפידו עליי המלאכים אם אני הזמנתי אותם יותר מאוחר. לדעת הדברים האלה, כותב זה משנה ברורה, דקאי מעניים. לכן להיזהר בדברים האלה צריך נתוות הלב, שהלב יהיה חי ומתנדב ונותן ובעין יפה. אנחנו יודעים, אין אדם מעני מן הצדקה, ואין דבר רע ולא נזק ולא הפסד מתגלגל על ידה, שנאמר, והיה מעשה הצדקה שלום. ככה לשון הרמב״ם, הביא אותו מרן בסימן רשמנחת רשמנטת בשולחן ערוך ידוע. יותר מזה, אמרו, גם בזוהר העריכו בזה, שאדרבה, על ידי נתינת צדקה, אז אדם מרוויח ונזכר ומתעשר. למה? יש מפזר ונוסף עוד. אומר רש"י, יש מפזר מממונו, רש"י במשלי, על פי התרגום שם, במדרש, יש מפזר ונוסף עוד, על ידי זה שהוא מפזר צדקות, נוסף עוד ומתרבה ממונו. כך אומר גם רש"י בגיטין דף ז', מתרבה ממונו. זה כמו בגדר זריעה, זירו לכם צדקה. אדם לוקח זורע בשדה, ואחר כך צומח לו כל החיטה וכל מה שהוא זרע, עכשיו השחל כל. לכן שיהיה נדיבת לב. אומר הרמב״ם, אבל גם הרמב״ם בדרשה לספר קהלת, שאם אדם נותן, אפילו ייתן סכום גדול, אבל נותן את זה בפנים, פנים כבושות, בפנים כאלה שאוף, תסתלק מפה, מה אתה מבלבל את הראש שלי כל הזמן צדקה, הפסיד את המצווה. אתה נתתי לו 1,000, נתת לו 2,000, אז מה? צריך לתת לו את זה בספר פנים יפות, באהבה ובחיבה, ואדרבה, אם יכול לתמוך בו, גם בדיבור, לעודד אותו, לחזק אותו, אשרה ואשר חלקו. כמו שאומרת הגמרא, גדול המפייסו בדברים, יותר מאשר נתינת ממון. נותן, שייתן בעין יפה, וייתן בפנים יפות, פנים צהובות, ולא במין כזה, תסתלק, תעוף כבר כל פעם. כבר היית אצלי לפני 5 שנים, עוד פעם באת? אתה מבין, הוא זוכר הכל, רשום אצלו הכל. אדרבה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להציל ולעזור למישהו, אז אומר, אני שולח לו דורון. ומה הדורון? אני. ככה זה לשון הזוהר המפורסם, הזכרנו את זה הרבה פעמים. לכן צריכים את נדבת הלב, לא רק נתינה סתם, אלא יחד עם שמחה, יחד עם נתינה כמו שצריך. וזה עומד לנו. הרי אמרנו שאנחנו עכשיו בחודש אדר, משווים על השקלים, שאדם יהיה נותן, תן את זה בעין יפה, תן את זה כמו שצריך. לכן תקנו את המצווה הזו של משלוח מנות, מטלמים כמו שהזכרנו, זה הזכות שלנו. על לדעת הדברים האלה, האחרונים מפלפלים, אם גוי חייב בצדקה, לא חייב בצדקה, אבל אנחנו בר ישראל לכל העלמה, שאדם יהיה נותן וחנך גם את הבנים לתת בעין יפה, ויעמוד לבית ישראל לזכות. אנחנו זוכים זכויות, תראה את המצב מה שקורה, זאת אומרת, שצריכים אנחנו לנצל מכל מרעין בישים. מה? צדקה תציל ממוות, ממוות, מייסורים, מכל דבר רע, אפילו ממוות, עד כדי כך. אז לאדם שבאמת נותן צדקה, מרגיל את עצמו בנדיבת לב, ואשר ידבנו ליבו, לא סתם נותן, יש לו את נדיבת הלב, הלב שש ושמח, נותן את זה בטוב לב, תיקחו את תרומתי. וכאן הפסוקים מפרשים ומבארים את כל הדברים הללו. ואחר כך יש לנו את העניין הזה של מיד פותחים, ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמאה וחצי רוחבו, והמאה וחצי קומתו. כבר הזכרנו מה שאמרו דברי רבותינו הראשונים. חידוש, מדוע ולמה בארון שבו מונחים לוחות ושברי לוחות וספר תורה, שם השראת שכינה הכי גדולה, למה הכלי הזה, מהכלי המשכן, כולו בחצאים, כולו בחצאים. ועשו ארון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, והמאה וחצי רוחבו, והמאה וחצי קומתו. תבדוק שאר הכלים, כלי המשכן,
כולם, כולם המידות שלהם, האמות שלהם שלמות. ורק פה זה בחצאים. מה? זה סתם? אין דבר כזה. אז כבר מביא בעל התורים, הרבה אמרו את זה. למה כל זה בחצאים? כל מידותיו של ארון שבורות, חצאי אמות. מלמד שכל מי שלומד תורה צריך לשבר ולהשפיל עצמו. כך קבע בורא עולם. מי שרוצה באמת לזכות לתורה, מוכרח שיהיה לו מידות טובות. שאין התורה שוכנת לעולם בגוף שאינו בעל מידות טובות, כמו שהזכרנו הרבה פעמים דברי החסיד רבי נונה זצ"ל. אבוהון דקול הוא מידת הענווה. שהוא משפיל את עצמו ולא מתנשא, אפילו שלמד מה שלמד, עם כל זה הוא במידה של ענווה, ענווה אמיתית. סיפרתי פה מה ששמעתי מדודי רבי אברהם זצ"ל, שסיפר שהיה אחד שהיה, כמו שאמר מסעד שרים, מתגאה בענוותו. יש דבר כזה שאדם יכול להתגאה בענוותו? היה מראה עצמו ענוותן ושפל ברך חד בדרה. וכשהיו אומרים לו כבודו, כבודו, אומר מה אני ומה חיי, עפר ואפר, רימה ותולעה. אז אומרים לו לא, חס ושלום, כבודו, חכם, ותמיד חכם וכו' וכו'. למה היה אומר את כל הדברים האלה של הענווה והביטול והזלזול בעצמו? כדי שאחר כך יגידו לו, לא, זה לא כך. אתה כן חכם, אתה כן צדיק, אתה... הוא חיכה גם לחלק ב'. יש כאלה, השם ישמור. אתה מבין? ענווה הביאו בקדמונים שאדם מרגיש ורואה את הענווה. אין כזה דבר. כמו שמסעד שרים הביא, בית מלא חרסים, בסוף זה מתגלה. צריך להיות ענב אמיתי, ואנחנו מה? משרבנו עליו השלום, זכה למה שזכה, ואנחנו מה? בחיר היצירה האנושית, אין כדוגמתו, שהיה ענב מכולם. ענב, זה התורה משבחת אותו, ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר פני האדמה. כולם. אפילו מאבות הקדושים אמרו שם במדרש. הנה, אבל שהוא יתגאה לעצמו, שיחכה עוד שישבחו אותו. הוא סיפר, סיפרתי את זה פה רבי אברהם, באותו מעשה נורא, כמה היצר מתעתע באדם, שאמא אחת לכה עם הבן שלה לשוק לקנות פירות, ירקות. כך הוא סיפר. לקח את הבן שלה שיבוא יסייע, ילד בן 8, בן 9. טוב, הגיעו לשם, ואז היה בדיוק תחילת העונה של דובדבנים. אתם יודעים מה זה, סיפור מפורסם. והילד עמד ליד המקום שיש שם דובדבנים, וכל הזמן מסתכל ככה בעין שלו, עיניו לתושות לדובדבנים. טוב, והוא ראה, הירקן ראה, ועכשיו תחילת העונה, זה יקר. טוב, ריחם עליו, לא תחסום שור בדישו. אמר לו, בוא תיקח קצת בחינם. תיקח קצת מהדובדבנים בחינם. לא, לא לוקח. אחר כך אמר לו, אני נותן לך, אני לא מבקש כסף, אתה רוצה, אתה מתאבל לדבר, תיקח. לא. סוף דבר, בא הירקן, לקח חופן, נתן לו. כשחזרו הביתה, אמרה לו, האמא, פשש, לא הכרתי שיש לי כזה בן צדיק וחסיד, איך עמדת, הוא הפציר בך, תיקח, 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 ולא לקחת, פשש, איזה מידות טובות. אמר, אמא, את לא מבינה, החופן שלו יותר גדול משלי, אתה מבין? היגלה מילתא למפרע. חופן שלו, חופן גדול, אתה מבין, שהוא חזוני, שזה פה כמה יקרה. אז כל הדברים האלה, רבותיי, צחוק גדול. צריך לקנות, כמו שהוא אומר, אין מה לעשות, זה ברית. הקדוש ברוך הוא קראת ברית. אתה רוצה תורה, צריך מידות טובות, צריך יראת שמיים. לכן מרמז לנו שבארון הברית, ששם מונח התורה, זה צריך להיות, כמו שאומר הרב, שיהיה מידות שבורות. ואמרו בשם הסבא מסלובודקה, לפעמים אדם שובר את המידות שלו, אבל שלא יעשה רעש. יש אחד שובר את המידה, טאק, שומעים כולם. לא, לא. תעשה את זה בצנעה, תעשה את זה בלי, בלי רעש, בלי פעמונים ובלי צלצולים. איך? על ידי לימוד תורה עם לימוד מוסר. באמת, לנו, במחילם כבודנו, מה יש לנו להתפאר, מה יש לנו להתגאות ביחס לדורות שלפנים? איפה אנחנו? כקליפת השום וגרגיר השום, שום לא מטר. איזה גאוני עולם. איזה צדיקים, איזה חסידים, איזה קדושי עליון, שממש, ותגזור עומר ויקום לך, כל דיבור שלהם היה פועל, כל דיבור שלהם היה שומעים בשמיים. אנחנו דור הבת רעה, מה נשאר לנו? עוד נבוא גם כן נתגאה, מה זה חוכב ויתלולה, זה צחוק. לכן פותחת התורה, בתורה, כאן, בעניין הזה המרכזי החשוב, בארון הברית, ופה, ודיברו רבותינו, אמרו גם רבנו בחיה ועוד, בכל הכלים, שנראה אחר כך כתוב, ועשית, ועשית כפורת, ועשית בדי עצי שיטים, ועשית שניים קרובים, הכל בלשון יחיד, ועשית ועשית, כל הפרשה, תבדקו, תראו. חוץ מהארון, מה כתוב בו? ועשו, לשון רבים.
סתם, אין סתם בחומש, אין סתם בתורה, הכל מדויק. אם בכל הכלים, בכמן, כתוב הכל בלשון יחיד, ועשית ועשית ועשית, ופה כתוב ועשו, זה אומר דרשני. ביארו, כי בתורה שייכים כולם. אין אחד שהוא מופקע מעניינו של לימוד תורה. לשון הרמב״ם, כל איש ישראל חייב לעסוק בתורה, ביום, בלילה. אין אחד שפתוח, טוב, מה את רוצה ממני? אני לא גאון ואני לא חכם, אין דבר כזה. ועשו, פה שייכים כולם, ועד רבה. ראינו הרבה שלא היה להם יד ושם בעסק התורה, באו, תרחו, עמלו ויגעו, ויעשו מופלגים בתורה, יעשו מופלגים בירת שמיים. כתר תורה, הרי הוא מוכן ומונח ועומד לכל ישראל. כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. שנאמר, תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, פירוש לכולם. ואמרו המפרשים, למה כתוב דווקא קהילת יעקב ולא קהילת ישראל? אנחנו נקראים בני ישראל, למה פה נקטו דווקא קהילת יעקב? אלא, הסבירו, שיש שתי בחינות בישראל. יש בחינה של ישראל, יש בחינה של יעקב. ישראל זה כשישראל במעלה העליונה. ישראל אותיות לי ראש, כך אמרו הקדמונים. ישראל אותיות לי ראש. ויש יעקב, זו הבחינה הנמוכה, מלשון עקב, ללמדנו קהילת כולם. כל בר ישראל יהיה באיזה מציאות. יגיד טוב, מה אתה רוצה ממני? אני אדם רגיל, אני אדם פשוט. מה אתה רוצה שאני אבוא אל מה, להיית אל מתחכם? כולם. אין לך אחד מישראל שאין לו שייכות למצווה הזו. ועשו כתיב, לא כתוב ועשית. לכן, לכן קהילת יעקב, לא אמר קהילת ישראל. שיהיה מי שיהיה, באיזה דרגה שיהיה. ברגע שהוא רוצה לבוא ללמוד לעשות בתורה, יכול לקנות תורה. להתעלות מעלה מעלה באשרה ואשרי חלקו. כל איש ישראל, לכן אמרו בשם הזוהר הקדוש מביא הפני יהושע, את הרמז הידוע, שהזכרנו אותו המון פעמים פה, ישראל בראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. מה אומר הרמז הזה? זה עמוק מאוד, אבל מה מלמד אותנו לפי פשוטו? שלכולנו יש חלק ונחלה בתורה, ושאדם לא יגיד, טוב, מה רוצים ממני, מה אני מבין, מה אני לא למדתי, אני לא יודע, מה אני שייך לזה, זה לא נכון. לכולם. ויש אצילים שאומר לך כן כן ודאי צריכים ללמוד תורה צריכים הכל בסדר גמור אתה צודק זה יפה זה מצווה זה מגן זה מציל הכל אמת אבל בגלגול הבא חזק וברור בגלגול הבא זה תירוץ כללי לגלגול הבא אצל כל דבר דוחה למחר כמו שאתה אומר את אמא שלי עליי שלום אין דבר כזה אנחנו יודעים מה גלגול הבא בכלל אין זמן לגלגולים אני כבר בדבר בתראה איפה זמן מיד עכשיו חוץ מזה, מה שאנחנו לא יודעים מה שיהיה אותו בגלגול הבא, אולי לא יודע מה שם ישמור, אולי יהיה תאיש, מאיפה אני יודע, שם ישמור. אתה מבין? עכשיו, כל זמן שהנר דולק, אפשר עוד לתקן. לכן, לבוא בקביעות, בקביעות, זה עיקר העיקרים, שיהיה קובע עיתים לתורה, קובע שזה קבוע, לא פעם כך, פעם כך, זה עיקר העיקרים, ועשו כתיב, זה צריכים להדגיש. לכן מיד, הרי שקרה מה שקרה, הרי הפרשיות, כמו שאומר רש"י, הן לא מסודרות לפי סדרם. לפי הרבה מפרשים, עניין של עשיית העגל בפרשיות הבאות, בפרשת כי תשא, היה לפני זה. והתיקון היה על ידי עשיית המשכן וכו'. אין לך תיקון לכל מה שיהיה, לכל עוון, לכל דבר, רק בעסק התורה, בזה יכופר כל עוון, כמו שאז הבאנו מרבותינו בן איש חי, בפרשת תצווה בשנה שנייה. אומר את זה גם כן, נדבר על זה באיזה שם, בנפשי חיים יראה בזה, פעם קראנו את דבריו הקדושים, שאדם רוצה להתקדש, רוצה להיטהר, רוצה להתעלות, מה הדבר? תורה. תורה מביאה, מביאה לכל המעלות, תורה מביאה לידי זהירות, זריזות, נקיות, פרישות, טהרה, חסידות, ענווה, יראת חטא, קדושה, רוח הקודש, גילוי אליהו, שיא השיאים. אבל זה מתחיל בתורה. מאן דרחיק מאורייתא, רחיק מקודשא בריך הוא, אוי ואבוי, אוי ואבוי. ומאן דקריב לאורייתא, קריב לקודשא בריך הוא בידי, וזה הנשק שלנו. היצר מתעתע באדם. כל פעם בא לו בצורת תלמיד חכם, פעם בא לו בצורת גזלן, כמו שאמרה הגמרא במסכת חולין. מתעתע, ולת לך מילה לטברא יצר הרע, אלא אורייתא. אם אתה רוצה לנצל ממנו, רק בעסק התורה. לכן הוא מקדש מערכה בכל עוז ותעצומות, שהאדם לא יבוא לשיעורי תורה, שלא יפתח ספר בבית. וסיפרתי שרבנו החפץ חיים זצ"ל כתב ספר שלם כל כולו שאדם מותר לו ומצווה לעסוק בתורה גם בתוך ביתו לא רק בשיעורי תורה לא רק בבית הכנסת בשיעורים בבית המדרש קרא לזה ספר תורת הבית
שגם בביתו של אדם, אדם יש לו זמן, שלא יוציא את זה בשיפי וכל מיני בדברי בטלה, אלא יישב ילמד, ילמד חומש רשי, ילמד משנה, ילמד גמרא, לא חסר, תורה ענקית. ומי שעושה את זה אשרה ואשרה חלקו, בזה מקרב את הגאולה, בזה אגון המגנה ומצוי למצוי לבית ישראל. הגמרא במסכת סנדרין בדף ממתת אומרת, שהיה יואב, שר הצבא, האמיץ, הגיבור של דוד המלך, והיה יוצא למערכה ומנצח. אז חושבים, בטח היה כל מיני תחבולות, כל מיני עצות, איך לתכנן את המלחמה, מאיפה לבוא, להכין מערב, וככה היה מנצח את האומות. אומרת הגמרא, למה היה מנצח יואב בשדה הקרב? למה? כיוון שדוד עוסק בתורה. כשדוד יושב ועוסק בתורה, אז משתלחת הברכה לשר הצבא שלו לנצח במערכה. ככה זה תמיד. כך אומרת הגמרא במכות דף י', צריכים להשגיח ולהשתדל בדבר הזה. אנחנו לא נמצאים בזמנים פשוטים. כל אחד מכיר את המצב, מה שקורה בדרום, מה שקורה בכל המקומות. מי אגונה מגנה, מי אצונה מצלה? אנחנו, כל אחד מאיתנו, שידע בבירור, כשהוא בא לשיעורי תורה, הוא מגן על ישראל, ויצביעו עליו באצבע ויאמרו לו, אשריך, אתה הצלת, אתה עזרת, אתה פעלת. טוב, מה, אני ישבתי בבית המדרש. יואב מנצח בקרב, אבל בזכות דוד המלך שיושב ועוסק בתורה, כך אמרה הגמרא, נזכור את זה. משערייך ירושלים, אז מנצחים בשדה הקרב. לכן להתאמץ ולהתאמץ בימים האלה, דייקה, שאנחנו בחודש אדר, שראינו בו, כמו שאמרנו, ראינו בו הרבה ישועות, נמחה זרעו של עמלק, והניצחון שלנו עליו בעסק התורה. בעסק התורה. רפו ידיהם מדברי תורה, ויבוא עמלק. זה כלל גדול בתורה. אז אם אנחנו עושים לקוט אותו על קודקודו, לבוא לבית המדרש, לבוא לשיעורי תורה. ועשו כתיב, ארון הקודש, ארון הברית, היה בלשון רבים, כי לכולם יש חלק ונחלה בתורה, שמבעזרנו נזכה כולנו לחודש טוב ומבורך, כי החודש הזה סוף הקץ לכל צרותינו, תחילה וראש פדיון נפשנו לגאולה שלמה, לבשורות טובות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. עכשיו אנחנו מארגנים פה